דוחים, דף יהודה, שיעור מתחיל בעזרת השם, 11 שורות אחרונות של הדף הקודם, באמצע השורה, והגימורה ממשיכה להביא ספקות לעניין בדיקס חומץ, שאפשר לפשוט את הספקות מדינים אחרים. שני ציבורים, יש בחצר שני ערמות, איכות של מעצה ואיכות של חומץ, ולפניהם שני בתים, איכות בודוק מחומץ ואיכות שאינה בודוק, ועושו שני ערבורים. איך חודשו על מצה מערימה של המצס, ואיך חודשו על חומץ מערימה של החומץ, וכל אחד מעכברים נכנס לבית אחד. ולא ידעינן אילה אייל ואילה אייל. לא יודעים לאיזה בית נכנס העכברה עם החומץ, לאיזה בית נכנס העכבה עם המצה. היינו שתי קופויס, אפשר לפשוט מהמישנה של שתי קופויס, שלא יצטרכו לחזור על בדיקס חומץ בבית הבדוק. שתי קופויס, שתי סלים. אחס מלאה בפירות של חולין, ואחס מלאה בפירות של טרומה. ולפני לפני הקופות, מונחים שני שאים. מוטור מין פרי. ערכות של חולין וערכות של טרומה. ונופלו אלו לתוך אלו. שאה אחת נפלה לסל אחד, שאה שנייה נפלה לסל שני. לא יודעים איזה שאה נפלה לסל הזה, איזה שאה נפלה, נפלה לסל הזה. מוטורים. אומרים, השאה של החולין נפלה לחולין. שהניאוי מהחולין את החולין נופלו, ותרומה נטח טרומן נופלו, ולכן, אפילו שבסל של החולין אין מאה עשאו של חולין, ואם עשאו של תרומה נפלה לתוכה, אז כולה נהייתה מדומה ומותרת רק לכויאנים, לא חוששים. למה? כמו שהגימורה תביא מיד, אומרים שהחולין את החולין ותרומה נטח טרומה. אז לכאורה גם כאן יהיה אותה הלכה, שמה? אני אתלה שהעכבר עם החמץ נכנס לבית שאינו בדוק, והעכבר עם המצה נכנס לבית הבדוק ולא צריך לבדוק אותו שוב. שואל את הגימור, איימור דאמרינן שאני אוהימור? למה שם באמת אני אומר כך? למה אני מקל? בתרום מדרבנון, תרומה בזמן הזה כל החיוב של התרום מדרבנון. ממילא גם זה שהתרום אסורה לזר זה רק מדרבנון. אז מקילים, הם אומרו והם אומרו. בחומץ דוי רייסה מי אמרינן? ממילא כאן כן צריך להחמיר. עונה הגימורי אוטו תובדיקס חומץ דוי רייסה? דא רבונוני דא בדאי רייסה בביטל באלמס עגלי, הוא עושה ביטל. אז לא צריך יותר לעשות מדאי רייסה, כל מה שהוא צריך לעשות בדיקה זה רק מדא רבונון. בדא רבונון תולים שהעכבר עם המצה הוא נכנס לבית הבדוק ולא צריך לשוב ולבדוק אותו. שאלה אחרת, ציבור איכות של חומץ מונח בחצר ולפונוב בייז בת בדוקים והוא עושה ארבו ושוקל ונכנס לאחד הבתים. ולא ידין ידינני לאי עול, היא לאי עול. היינו שני זה דתנן. שני שבילין, יש שני שבילין. איך אותו מי שעובר בשביל הזה נטמע, כי באמצע השביל לכל רוחב הדרך קבור מת, אז בטוח שהוא נטמע מי שעבר שם. ואיכו טוהר. ואולך באיך עוד מהם? הוא לא ידע אם הוא מהלך בטהור או בטמא. ואוסות ארץ, ואחר כך הוא נגע בדברים טהורים. חבר ובו חברו ואולך בשני. הוא גם לא יודע איזה טעו ואיזה טמא, הוא רק יודע שהוא לא הלך באותו שביל שחברו הלך. וגם הוא ואוסו טארס. עכשיו, מה ההלכה של הטארס ששני האנשים האלה נגעו? אם הם יגעו שניהם באותו טארס, אז ודאי שהטארס האלה טמאים ממו נפשך, כי אחד מהם ודאי הלך בשביל הטמא. ולכן אומרים טויספס, כל הנידון זה רק לגבי הטהרות. לגבי האנשים, שניהם צריכים לטבול ולעזות, כי חוששים שמא שניהם יגעו באותה טרומה, ואז היא ודאי תטמא. השאלה שלנו על הטהרות שהם כבר נגעו. רבי יהודו אומר, אם נשאלו זה בפני עצמו וזה בפני עצמו, כל אחד בא לשאול, טוהרין. למה אומר רש"י סופק תומה בשוסריו עם טוהר? אפילו שיוצא כאן טאורטה דה ססרה, כל נידון נידון בפני עצמו, אז לכל אחד אני פוסק טוהר. שניהם במסך אז באו לשאול, טמאין, כי אני לא יכול לתאר את שתיהם, כי זה טאורטה דה ססרה, אני חייב לטמות את שתיהם. רבי יהודו אמר, בין כך ובין כך, טמאין. מסבירה עכשיו הגימור עומר רוב ואיתם רבי יוחנון, בבאס אחס אם שני האנשים באו לשאול את הרב, תוך כדי דיבור, האם הטארה שנג, שנגענו בהם טהורים או טמאים? דברי הכל טמאים, כאי אפשר לומר טארתא דססה. בוזח הזה כל אחד בא לשאול בפני עצמו, דברי הכל טוהרים. גם רבי יסי מודה שכל אחד מתארים אותו. לא ינך לקועת הנועים, אלא בבוא לשאול אולו חברוי. אם הוא בא לשאול רק על עצמו, אפילו שהוא מספר לרב, אני הלכתי בשביל אחד, חברי על בשביל שני, אני שואל על עצמי, אז לכולם מתארים אותו. השאלה היא, כשהוא בא לשאול עלי ועל חברי, הוא מספר לרב, אני הלכתי בשביל א', חברי על בשביל ב', אני לא יודע מה הטהור מה הטמא. כל אחד מאיתנו נגע בטהרס, מה דין הטהרס שאני נגעתי ושחברי נגע? רבי יואיסי מדם לבסחס, כיוון שהוא שואל על שניהם, הוא צריך לפסוק לו על שניהם, אז הוא חייב להגיד לו, הכל טמא, כי הוא לא יכול לתאר את שניהם, כי זה תאורתא דסאסא. ורבי יהודה מדאם לזה החזה. כמו שכל אחד בא לשאול על עצמו, אומרים לו תאור, אז גם כאן אומרים לו, אתה תאור. והוא יבין מעצמו שגם חברו תאור, אבל לא עונים לזאת בפירוש. אז אותה הלכה תהיה גם כאן. שני הבתים, נכנס אח עכבר לאחד מהבתים. שני בעלי הבית יבואו ביחד לרב לשאול, אנחנו צריכים לעשות בדיקה חומץ? יפסקו להם שהם צריכים, כי אי אפשר לומר תאורתא דסאסא. כל אחד יבוא בפני עצמו לשאול, אני צריך לעשות? אומרים לו, ספייקא דרבונו לקולה, אתה לא צריך. כשכל אחד מהם יבוא לשאול על ביתו ועל בית חברו, אז המחלוקת תהיה בין רבי איסן רבי יהודה. האם יאמרו לו, אתה לא צריך, והוא יבין מעצמו שגם חברו לא צריך, או שמא צריך לומר לו, שניכם צריכים לחזור לעשות בדיקס חומץ. דין חדש, סופק עול, סופק לא יעול. ארבר הסתובב כאן בחצר עם חומץ, לא יודע אם הוא נכנס לבית עם החומץ או לא. הבית כבר בדוק, האם צריך לחזור שוב בדיקה של חומץ או לא. היינו ביקו ובפלוגתא דרא בלזה ורבנו. דתנן. אני נכנס לביקו במויסק שומים. יש כאן בקעה, זאת אומרת שטח של כמה שדות, וכל שדה מתוחם עם גבולות מסוימות לכל שדה, יש גדר מסביב או שיש כזה סימון, וזה במויסק שומים. ממויס הקשומים, השדות נחשבות לרשוסא יוכיד. כאסור לקצר את הדרך דרך שדה חברי, רק עם מויסה חם או שזה לא נזק. ממויס הקשומים, שזה מזיק את הזרעים, אסור להיכנס לרשוסא יוכיד. וטומי בסודי פלוניס, אחת מהשדות, יש בה טומי נבד בקבע. ועומר, איך הולכתי במוקם עלוז, הלכתי בבקעה הזו. אבל, ואיני יודע אם נכנסתי בויסוסודי שיש בה סופג טומי. ואם לא נכנסתי, רב לזר מטהר, והחכומי מטמין. שאוי רב לזור, נכון שסופק טומא בשוסיוכי טומא, אבל כאן זה סופק ביה, סופק ביה טוהר. אומר רעשי זה ספק ספייק. ספק אם בכלל נכנסתי לשדה שיש בה את גם אם נכנסתי לשדה, מי אמר שנגעתי לכן הוא טהור. סופק מגה טומא טומא, אם הוא ודאי נכנס לשדה שיש בה לא יודע אם הוא נגע בטומא או לא, זה סופק טומא שוסיוכי טומא. אז אותה הלכה תהיה גם כאן. ורש"י מוסיף, כאן גם חכומים ידעו כי שם מדובר בשאלה של דוי רייסה, כאן זה רק דרבונון, ולכן כיוון שיש רק ספק אם הערבר נכנס עם החמץ או לא, אז לכוללמה לא יצטרכו לשוב ולבדוק חומץ בבית, כשיש ספק אם הערבר נכנס אליו עם חמץ. שאלה חדשה, עול נכנס לבית בדוק ערבר עם חומץ בפיו, הוא בודק, הוא חזר על בדיקת חומץ, ולא יש כך, הוא לא מצא את החמץ. פלוקתא דרמיה ורבונן, דתנן. המשנה מדבר למסכס נידו שיש כאן שלוש גלים. גל אחד, יש בו ודאי תומה יש שם כזייס מנמס, שני הגלים האחרים, אין בהם תומה עכשיו התערבו הגלים, לא יודעים היכן הגל עם התומה הוא בדק גל אחד, הוא לא מצא בו תומה אז הוא טהור, שני האחרים, ספק טמאים. בדק שני, גם הוא יצא מהספק, ורק השלישי טמא. בדק את השלישי וגם לא מצא בו תומה רמיה רואים כל דובו שבחזקה לא לאוילום ובתומוסוי עד שיבודה לך טומה איכוני. ולכן שלושת הגלים שוב יהיו תמאים מסופק. ואחר חומימו אומרים לו, לא, דק את שלושת הגלים עד שמגיע לסלע, שמתחת לזה כבר לא יכול להיות קבור משהו, אוי לקרקע בסולו הוא חופר, עד שהוא מגיע לקרקע שלו מעולם לא נחרשה, וכיוון שלא מוצא זאת אז הוא אומר, אפשר לתלות, באמת היה כאן כזה עסמן המס, הגיע עורב ולקח את זה. אז אותה הלכה תהיה גם כאן. וכאן רמר גם מודה, כי בדיקת חומץ רק בית הרבונון, אני אומר, נכנסת ובדקת חומץ ולא מצאת, אומרים שהעכבר שנכנס לכאן עם החומץ, הוא אכל אותו, שהעכבר אחר בא ואכל אותו. כך רש"י מפרש, תאיסס מקשים, מה הצד לומר אחרת? הוא יבדוק שוב, הוא שוב לא ימצא, יבדוק פעם שלישית, כמה פעמים הוא יבדוק. מילא, שם אומרים, רמייר אומר, יש כאן ספק טומא, כל מי שעובר כאן נטמע. אבל כאן מה שייך לומר. לכן טייסס מפרשים באופן אחר, ובפירוש כוונת הטייסס בתירוץ, יש מהרשאל, יש מהרשו, אי, אין שום. שאלה נוספת, עול נכנס לכאן עכבר לבית בדוק עם חמץ, אז הוא עשה עוד פעם דיקס חומץ, הוא בודק ואשכח. העכבר נכנס עם פרוסה, הוא מתחיל לעשות בדיקס חומץ, הוא מוצא פרוסה. האם הוא יכול לתלות שזו הפרוסה ולהפסיק את בדיקס חומץ, או לא, הוא צריך להמשיך לבדוק את כל הבית. פלוקטה דה רבי ורבון שימוע מגמליאל. ותעניה, סודה נבד בו קבר, אני נכנס לתו יחוטומי, כי זה ספק תומי בשוס יוחיד. נמצא בו קבר, ביום מן הימים מצאו קבר, לא יודעים אם זה הקבר שנבד או שזה קבר אחר. אני נכנס לתו יחוטומי, שאני יאמר קבר שאובד הוא קבר שנמצא דברי רבי. ולפי רבי גם כאן, ברגע שהוא מוצא פרוסה, אני אומר, זה הפרוסה שהעכבר הכניס, הוא יכול להפסיק את הבדיקת החומץ. רבו יושבים גם לי אלוהים מאוד. תיבוד כל הסודה כולו, כי מי אומר שזה הקבר שנאבד, אולי זה קבר אחר, צריך לבדוק את כל השדה. אז לפי רב שמגמליאל גם כאן נצטרך להמשיך ולבדוק את כל הבית. שאלה נוספת, הניח תשעו ומוצא עשור, אדם בדק את כל הבית מחמץ, ואז נשארו לו תשע פרוסות, הוא שם אותם בפינה אחת בשביל לאכול את זה מחר, אחר כך הוא מגיע ומוצא כאן עשר פרוסות. פלוג דרבי דה רבי נתניה. הניח מונה, אדם הניח באיזה תיבה, מונה מאה זוז של דמי מייסר שני, שצריך לעלות איתם לירושלים, לקנות בהם אוכל, לאכול אותו בירושלים. הוא מגיע לשם אחרי זמן, ומוצו מוסיים. חולין ומייסר שני מעורובין זה בוזה, דברי רבי. רבי אומר, יש כאן את המאה של מייסר שני, הגיעו כאן עוד מה, המאה האלה, מסתום הם חול, אז יש כאן תערובת, חול למי מייסר. מה עושים? אומר האש"י מביאים מאה אחרים. והוא אומר, המאה של מייסר, היכן שהם, התחללו על המאה האלו, וכל המאתיים חולים. תייסס אומרים, למה צריך לעשות כך? אפשר לקחת מאה מתוך המאתיים ולא מה כך. אם המאה האלה הם מייסר, מה טוב? אם הם החול, אז המאייסר יתחלל עליהם. ואחר כך אומרים, הכול חולים. רש"י בבי מסביר, אין דרך אדם לערב דמי מייסר עם דמי חולים. ולכן אם יש כאן עוד מאה, זאת אומרת שאת המאה של המאייסר הוא כבר לקח מכאן, והוא הניח מאתיים אחרים של חולים, הוא שכח. אז אותה הלכה תהיה כאן. אם אדם הניח טישו ומוצה אסורו. לפי חכום אני אומר, כל הטישו נעבדו כאן. אני צריך לחפש עד שנמצא טישו. העשורו, זה אדם הגיע והניח עשורו חדשים. מה שאם כי לפי רבי, אני לא צריך לחפש את כל, את כל הטישו. אני אומר, היה כאן טישו, נוסף כאן עוד פרוסה אחת. לא צריך לחזור ול... ולעשות בדיקת חומץ לבית. שאלה הפוכה. הניח עשור פרוסות בפינה, ומוצו תשע, חסרה לו פרוסה אחת. היינו סייפה, נתניה הניח מוסיים, היה לו כאן בתיבה 200 זוז של דמי מייסו. הוא מגיע אחרי תקופה, ומוצו מונה, הוא מוצא רק מאה. מונה מונח, ומונה מוטל, דברי רבי. אני אומר, המאה שנשאר כאן זה המאה של המייסו, המאה נעבדו, אז זה מאה של מייסו. ואחר כך אומרים, הכל כולי, מסביר רשי. אדם לא הולך לקחת חלק מדמי מעיסר לפני שהוא עולה לירושלים. אז אם יש כאן רק מונה, זאת אומרת שהמאתיים של המעיסר הוא כבר לקח מכאן, ושם כאן מונה חדש של חולין, והוא שכח. אותה הלכה תהיה גם כאן. הוא הניח עשר, הוא מצא תשע. אז לפי רבי, יצטרך לחפש רק פרוסה אחת. ברגע שהוא ימצא פרוסה אחת, אז זו הפרוסה שחסרה. לפי חכום אני אומר, כל העשר נעבדו כאן בבית, הגיעו העכברים, פיזרו אותם. אתה צריך לחפש. כל העשר מחדש, אתה לא יכול לתלות שהתשע שיש לך כמה פינה, זה תשע מתוך העשר. הלכה נוספת. הניח בזובי זו, אדם אחרי בדיקס חומץ, לקח את הקצת חמץ שנשאר לו, והניח אותה בפנה אחת. הוא מוצו בזובי אחרס פלוג תתא רבון שמעם גמליאל ורבונו. דתניה, קרדואים שאובד בבייס. אדם היה לו קרדום, נאבד לו. הבייס תומק כל כלי הבית טמאים, שאני אוהב מהו. איך הקרדום נעלם? מסתום נכנס לכאן גנב. אודום תומי נכנס לשום ונוטלוי. אחות שהוא משמש את שאר כלי הבית גם, אז כל כלי הבית טמאים. למה אודום תומי? אומר הרמב״ם בתשובה, אדם שלוקח חפץ של חברו בלי רשות, שויש לו מידה, אז גנב. אם הוא גנב, אז הוא יותר גרוע מהמורץ, וכל המורץ זה בסוף הכתומה, אז ודאי שהוא טמא. רבי משהים גם לי אלוהים אומר, אבא הסתוייר, שאני אוי מר, אלוהי לאחר, ושוכח, לא נכנס לכאן אף אחד. אוי שנות לו מזוביזו, והנה הרבה בזוביס האחרס ושוכח. שואלת הגמורת זוביס? מאן דכר שמיה, מי הזכיר זווית? שרמשים גמליאל אומר, אוי שנות לו מזוביס. אומרת הגמורת חיסורו מחסר וחוקותו, צריך להוסיף מילים בדבריית הנקאמה. וכך צריך לשנות את הברייסי. קרדוים שאובד אבייס אבייס תומש, אניוי, מר אודום תומן נכנס לשום, ונות לוי, ושמא הוא משמש בשער כלי הבית. אוי. שהניחו בזוויזו, אדם היה לו קרדום, הניחו בפינה אחת. הוא מוצא בזוויסח ארס. אז גם אבייסטו, שאני אומר, אודום תומן נכנס לשום, ונוט לו מזוויזו, והניחו בזוויזח הוא משמש גם בשאר כלי הבית. אבל משאירים גם לי אלוהימיר אבייסטו. למה? שאני יוימר, במעשה הראשון, שאתה לא מוצא אותו בכלל בבית, השאי לא לאחר ושוכח. במעשה השני, שאתה מוצא את הגרדום בזווית אחרת, אוי שנוט לאדם עצמו, בעל הבית עצמו, נוט לו מזוויזו, ונ לפי חכומים, כשהנחתי בזו ויזו ומצאתי בזווית אחרת, אני צריך לחשוש שמי עשה זאת? ארבעה. אם הארבעה הניח את החמץ בזווית האחרת, אולי הוא גם פיזר חלק מהחמץ והוא הכניס לחורים. טייסס אומרים, מדובר שהוא לא ידע כמה היה כאן, אז לא יודעים אם זה כל החמץ בזווית האחרת. יש עוד פירוש בטייסס. אבל לפי רבי שם גמליאל, אני אומר, האדם הזה, הוא הזיז את החמץ לזווית האחרת, והוא שכח, והוא לא צריך לבדוק את הבית. עומר הובה, ארבו נכנס לבית בדוק וכיכור בפיו ונכנס אחרוב מיד ומוצו פירורין. אז אפילו שהוא מוצא פירורין שהוא מקבץ אותם וזה מגיע לגודל של הכיכר שהארבע נכנס איתו, צורך בדיקה. מפני שאין דרקוי של ארבו לפר, אני אומר הפירורים הם אחרים והכיכר שהארבע נכנס איתו ייתכן שהוא קבור באחד מחורי הבית. ועומר הובה טינוק נכנס לבית בכיכור ביודק, ונכנס אחרוב מיד. הוא מוצא פירורין והוא מקבץ אותם, והוא רואה שיש בהם את הגודל של הכיכר שהתינוק נכנס. אין צורך בדיקה, אני אומר, זה אותו כיכר, מפני שדארקו היא של טינוק לפארר. וטייסס אומרים, שזה אפילו לדעת רב שמעון גמליאל, שאמר שאפילו שמוצאים את הקבע צריך לבדוק שוב, כאן כיוון שהוא מיד נכנס, ומיד מצא, הוא לא צריך לתלות שזה אחר, אלא אומר, זה הכיכר שהתינוק פירר אותו. בואי וער בו נכנס לבית בדוק וכיכור בפיו. הוא הולך לעשות בדיקת חומץ חדשה, הוא רואה פתאום והער בו יועץ וכיכור בפיו. מה מי אמרינן, עיינו עי דה עול ועיינו עי דה נופק, זה אותו עכבר עם אותו לחם. ואפילו רבי שם גם לי הם לא אומרים תספס, כי זה רגליים לדובו, אתה רואה עכבר עם כיכר, אז כנראה הוא פשוט עשה כאן סיבוב בבית ויצא. או דיל מאחרינו, זה העכבר האחר עם כיכר אחר. העכבר שנכנס, הוא נשאר בפנים, הוא מרביא את הכיכר. העכבר הזה שיוצא עם כיכר, הוא הגיע מאיזה בית אחר עם כיכר, נכנס דרך החלון, עכשיו יוצא עם כיכר. אם תמצא לו, אם לא יימר, היינו היי דול והיינו היי דנופק, אומר רש"י כך, אם תחמיר באופן ההוא ותאמר שאני לא חושב, שזה אותו עכבר, אלא אני חושש אולי זה עכבר אחר, אז ודאי שאין לי עוד מה להסתפק. אבל אם תאמר שזה עכבר באותו צבע, אני אומר, זה אותו עכבר שנכנס, אותו עכבר שיוצא, יש לי שאלה חדשה. אם תצלם אמר איינה איידול ואיינה דנופק ולא צריך לחזור ולבדוק, מה תהיה לך עכבור לובו נכנס וקיקו בפיו? ואחר כך ועכבו שוכו יו וקיקו בפיו, מהו? היי ועד אחרינו, העכבר הוא ודאי עכבר אחר. אז גם הכיכר היא כיכר אחרת, אני צריך לבדוק את הבית. אוי דילמה ארמויה ארממיניה. מסתבר שהעכבר השחור לקח את הגנב את הכיכר מפי העכבר הלבן ולא צריך לבדוק שוב את הבית. ואם תמצא לו עם העכבורים לשקלמה דודה, לא גונבים אחד מהשני וצריך לחזור ולבדוק. מה תהיה לך ערבו נכנס וקיקו בפיו? וחולדו שהיא יותר חזקה מעכבר, היא יועצה מיד אחר כך והקיקו בפיו. מהו? חולדו עבד עם העכבוש שקלטה ולא צריך לבדוק את הבית? אוי דיל מאחרינו, יש לי סיבה לחשוש שזה כיכר אחר, למה? דהאימיסד מארבו שקלטה ארבו בפיה ומשתכח, למה ת'ארבע היא לא אוכלת? אם היא גנבה את הכיכר מארבע, אז גם ת'ארבע היא יאכלה, אני צריך למצוא בפה שלה גם הארבע, גם הכיכר. אני כן צריך לחשוב שזה כיכר אחר, וצריך לבדוק שוב את הבית. ואם תמצא, לא יימר, אימיסד מארבו ארבו במשתקך, ולכן אני צריך לחזור ולבדוק, מה תהיה לך ארבו נכנס וקיקו בפיו לתוך בית בדוק, וחולדו יוצא מהבית, וקיקו ואחבו בפי חולדו. בצד אחד של הפה יש לה את הכיכר, בצד שני את העכבר המת. מהו? אוכי ודאי אי היא תפסה את העכבר עם הלחם. אוי דילמא די אימיסא קיקו בפי משתק ככה ובו ישתקוכים. למה יש לה בצד אחד כיכר ובצד אחד עכבר? צריך להיות בפה של העכבר, והפה של העכבר, הלחם. ואם זה לא ככה, אז אני אומר, זה לחם אחרון, זה לא הלחם שהיה בפי העכבר. אוי דילמה, זה כן אותו ארבע ואותו לחם, למה לחשוב שזה ארבע אחר ולחם אחר? רק משום ביאסוסו הוא נופל ושקלטי. היא תפסה את הארבע, אז מפחד הוא פתח את הפה, הכיכר נפלה מפיו, אז היא תפסה את הכיכר בצד השני של הפה שלה. טייקו נשאר בספק כל השאלות האלו. בואי רובם, כפי שהזכרנו, מדוי רייסה מספיק ביטל. חז"ל חיוו גם בדיקה, וכאן בגימורת טויסס מוכיחים שהטעם שחיוו בדיקה זה כדי שלא יבוא לאוכלו, זאת אומרת, אדם יבטל, יפקיר את כל חמצו. חששו חז"ל, אם החומץ יישאר לא אצלו בבית, אולי בפסח הוא יטעה, הוא ישכח ויוכל. לכן הצריכו בדיקה וביר. מסתפק רובה, כיכור בשמי קוירו, צורך סולום לא ירידו או אין צורך? יש כיכר לחם על התקרה של הבית מעל אחת הקורות. האם צריך לבדור, לקחת סולם, להוריד אותו ולבער אותו? או לא, אפשר לסמוך על הביטל. מי אמרינן כולי היי לא יטרחו רבנו. כיוון דלוינוכיס מנפשי לא עושה למייחלה. הכיכר לא הולכת ליפול מעצמה, והוא לא הולך לעלות שם באמצע פסח, אז אין חשש שיבוא לאכול מספיק ביטל. אוי דמלי זמלי דנופל ועושה למייחלה. אולי באמצע פסח הכיכר ייפול הבית והוא יבוא לאכול אותו, אז כן צריך לקח צולם ולבער אותו. ואם תמצא לו עם הזמלי דנופל ועושה למייחלה, וצריך לעלות ולבער אותו, שאלה אחרת יש לי. כיכור בבור, בבור עמוק יש כ צורך סולו מלאה אלו איסו, בעל הבור צריך להיכנס ולהוציא אותו. אוי אין צורך, אוכל ודאי, דלהביד את הסלקים נפשו. זה לא כמו בגג שהלחם עלול ליפול. כאן הכיכר לא הולכת לעלות מעצמה מהבור. לכן לא צריך לחשוב שיבוא לאכול אותה באמצע פסח, ואפשר לסמוך על ביטל. אוי, דיל מזימנין דנוכיס למי בצור, כי אולי באמצע פסח יזדמן לו איזה צורך להיכנס לבור, והוא ייכנס למטה לבור, והוא ימצא את הלחם ועושה למי איחלי. אז כאן צריך לבאר. כאן מוחק רש"י את האם תמצא לו אימה כי זו איבויה חדשה שלא קשורה. אם תמצא לו אימה זינלין ינוחס יצור כבוס ינמי יכלה, רש"י מוחק. איבויה חדשה, קיקור בפי נוחוש. מסתובב כאן החש אצלי בבית עם קיקור בפיו. צורך חבור לא איצי או אין צורך? האם אני צריך לשכור מומחה שיכול ללכוד נחשים, יכול להוציא מפיהם את הכיכר ולבער אותו, או לא צריך? יכול לסמוך על ביטל. בגופי אטרחור רבונון, במומוינה לא אטרחור רבונון? הטריחו את גופו לעשות בדיקס חומץ, אבל לא להוציא כסף. או דיל לא ישנה, גם כסף הוא צריך להוציא. נסקור חבו. אומרים טייספס, בדף דלת למדנו, ניחא לליניש למבד מצווה במומוינה. אז למה כאן זה ספק? אומר טייספס, שם הוא ודאי צריך לעשות בדיקס חומץ, ניחא לליניש. אבל כאן האדם אומר, מי אמר? שצריך לבאר את החמץ הזה. מה אתה חושש? שבהנחש יפיל אותו ואני אבוא לאכול אותו? מי אומר? הנחש יאכל את החמץ, או שהוא יוציא אותו מהבית שלי. ולכן, מי אמר שצריך להוציא ממון על זה? אפשר לסמוך אולי על ביטל. תיקו נשאר בספק. עד כאן דף יוד.